שבאמת, אז אנחנו מודים לך. נעמת לנו מאוד, חבל שאנחנו לא יכולים יותר... והנה אנחנו רואים את נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן, יוצא מהמטוס. משקפיים, נאחז כמובן במעקה, זה חשוב. והנה הוא... תחזיק שלא תיפול. אגב, הוא גבוה, הוא 1.86 מטר, נראה את הבדלי הגובה בינו לבין... בני גנץ ולפיד. השלושה הישראלים. הנה, זה מאחורינו הרגע הזה, חברים, אפשר לנשום לרווחה. צריך לומר, זה הביקור העשירי של ג'ו ביידן כאן בישראל מאז 1973. ראשון נשיא המדינה, מר הרצוג. הוא לא לוחץ יד, הוא נותן ככה אגרוף לאגרוף. שהגדיל שלו לחץ יד רק. לפיד עם לחיצת יד קורונה כזאת? מה זה היה שם? כן, אגרוף קורונה כזה. אגרוף קורונה כזה. אבל תראה, הוא נוגע בו בחיבה, הוא נותן לו את היחס שמגיע לו. גם מר בנט קיבל את התמונה שלו. בואו ננסה לראות אם אנחנו מצליחים לשמוע משהו. הוא אומר לו, Welcome to Israel, ברוך הבא לישראל. לדעתי הוא השקיע יותר זמן בבנט מאשר בלפיד. מעניין איך לפיד ישרוד את האירוע הזה. דילג על לפיד, בוא נגיד. אמר ללפיד שלום והלך לבנט. יש מצב שמר ביידן אינו מעודכן. אולי מר ביידן אינו מעודכן, האפשרות קיימת. בוא נראה, אני מקווה שאנחנו טועים, אבל אפשרות קיימת, לפיד מלווה אותו עכשיו. הנה נעמה שולץ, מנכ"לית משרד רוה"מ. צריך לומר גם שכל הטבעת שמתקרבת לנשיא ביידן במהלך הביקור הזו גם עוברת בדיקות קורונה, מאוד נשמרים ונזהרים לבריאותו של ביידן, בכל זאת אדם מבוגר. מי זה האדון הזה שהוא מדבר איתך? נראה לי, ראש המעצר. הנספח הישראלי, הצבאי, הנספח האמריקאי בישראל. אחד היה נזכיר צבאי של הממשלה, והשני נספח צבאי של ישראל בארצות הברית. כנסת, נציגות הכנסת. משמר הכנסת. יפה, אנחנו מתקרבים לשלב הנאומים, עושה רושם? כן, הנאומים והתמונה. הנה בנט מגיע מאחורה, מגיע לתמונה. וואו, אם כן. אתם מבינים, הדבר הזה הוא באמת, הוא הזיה אחת גדולה בעיניי. עכשיו בנט צריך להידחף שם לתמונה וזה. הם צועדים יחדיו. התפקיד של ראש הממשלה החליפי הייתה הזיה אחת גדולה, ולצערנו היא כבר הולכת איתנו מאז שביבי המציא את אלה. ואנחנו ממשיכים עם ההזיה הזאת שצריכה להסתיים עם מזמן. לחלוטין צריכה להסתיים. לא, זה גם מאוד חריג בפרוטוקול. בנט הוא לא מנהיג מדינה, הוא לא אמור להיות שם במקום הזה, שלא אכפת לי ממנו, אבל זה... ראש הממשלה החליפי זה גולם שקם על יוצרו, חייבים לבטל אותו.